אהלן יוטיוב, כאן שי משי לוי מיוזיק, והיום אני אלמד אתכם איך לנגן את 5 השירים הכי טובים למדורות, ל"ג בעומר או סתם ישיבות עם חברים. אני אעשה את זה במעט מאוד זמן. לפני זה, מי שלא מכיר אותי, אני שי, אני מילואימניק, אני מלמד אנשים לנגן משמיעה. זאת אומרת שלא תמיד מה שאני מנגן יהיה 100% מדויק, זה נוגע גם לסולואים וגם לדברים אחרים, אבל זה נותן מענה למעשה לכל שיר שאין לו טאבים או אקורדים ביוטיוב או באינטרנט. אז אם אתם אוהבים את התוכן, אני אשמח לסאבסקרייב, אשמח ללייקים, וכמובן, אם יש שירים שאתם רוצים שאני אלמד אתכם לנגן, תרשמו בתגובות ואני אשתדל לענות לכל השירים שאתם מבקשים. אז בואו נתחיל בזה. 5 השירים שבאמת קל לנגן וכיף לנגן במדורה, זה תמיד ישמור אתכם כאילו עם איזשהו מחסן של שירים, ככה כשמבקשים מכם לנגן משהו, הרי כשגיטריסט מגיע למדורה או שסתם מגיע למקום, אומרים לו תנגן משהו והוא תמיד מאבד את הראש. אז זה ככה 5 שירים שתמיד יהיו אצלכם בכיס. והמטרה בשירים האלה זה בעצם שיש להם איזשהו קצב אחיד ומדבק, וזה מה שגורם להם להיות כל כך קאצ'ים. זה מה שגורם לסגנון נגינת מדורות הזאת, להישמע כל כך סבבה. אז אנחנו נתחיל מהשיר המקום 5, נקרא לזה ככה, שיר סיגפו. עכשיו אני לא מתכוון ללמד את כל זה לדעתי יש לי כבר סרטון בערוץ שעושה את זה, או סרטון בטיק טוק, שמי שלא יודע יש לי עמוד טיק טוק, מעלה לשם טאבים ודברים כאלה, אתם יכולים לעקוב, גם סבבה. אז אני אלמד אתכם בצורה הכי פשוטה, הכי אבסטרקטית, ככה באמת בדקות ספורות אתם יכולים לנגן את השיר. אז השיר הולך ככה, הבית מתחיל ב-F, אתם יכולים לעשות ככה F, מי שקשה לו יכול לעשות ככה, אוקיי? עדיף לפחות להוסיף את המיני בר הקטן הזה גם על פרט אחד מיתר אחד, תשמעו את זה. אז F, אקורד E, M ו-C, ככה הולך כל הבית, אוקיי? זה נשמע ככה. עכשיו פה יש איזשהו טריק כזה. רגע, סליחה. F, C ו-E. ואז חוזרים חזרה ל-M ו-C. נשמע ככה. ואז בפעם האחרונה אנחנו עולים ל-E במקום להמשיך ל-C, אוקיי? ועכשיו הפזמון. הפזמון הוא יחסית פשוט. יש לנו AM, E, F ו-G. יכולים לעשות G ככה, אתם יכולים G. אני תמיד ממליץ לעשות את האקורד בצורה הזאת, למרות ששוב, נגינת מדורות זה תמיד משהו שאמור להיות פשוט יותר. אז לנגן, זאת כל הפואנטה בלנגן במדורה. אז זה בעצם כל השיר. יש כמובן איזשהו חלק כזה שזה כאילו כמו גשר, אבל זה שטויות בגדול, זה אמור לגמרי להספיק לכם. זה היה השיר החמישי, סיגפו, שיר מספר 4. מכה אפורה של מוניקה סקס, תמיד תופס בכל מדורה, שיר סחי ברמות, אבל פשוט קלאסיקה. אז השיר באמת באמת מורכב מ4 אקורדים שחוזרים על עצמם, מתחיל מ-BM, D, G ו-A. זה כל מה שאתם צריכים לדעת כדי לנגן את מגע אפורה, ובאותו קצב שוב, היא אמרה לי תראה שמים לב, אני
מאלתר עם הפריטה, אין איזושהי פריטה סדורה, זאת אומרת קיימת, אבל היא פחות רלוונטית. כל המטרה זה באמת להשמיע את הקצב, אוקיי? שלא יהיה לכם איזה תקיעה בקצב או בהחלפת אקורדים. כל עוד ההחלפת אקורדים שלכם קורית בזמן, באמת לא משנה איך תפרטו. אז זה מכה אפורה. אחר כך מקום 3, יש לנו את השיר כמה הייתי רוצה. כמה הייתי רוצה, יש שתי דרכים לנגן אותו, יש את הדרך היותר כאילו מקורית, אוקיי? אגב, אם עוד לא אמרתי, הרבה מהשירים שאני אומר פה, אני מלמד אותם בצורה הרבה יותר מקצועית, כולל סולואים, כולל פתיחים, כולל הכל. בשאר הסרטונים בעמוד, אתם מוכנים ללכת לראות, אז סבבה. כמה הייתי רוצה מורכב מהקורד F שרפ מיינור, A, זה עדיף כן לעשות A עם בר, יש לנו את B ו-D, גם פה D עם בר, לא ככה, עדיף את זה. ובלי המפרד זה נשמע ככה, אנחנו עושים, אוקיי? רק על הבאס. זה בעצם כל השיר, וכמובן הגרסה הקלה יותר זה פשוט לעשות את האקורד עצמו. סבבה? ככה זה גם כל השיר, זה היופי בשירי מדורות, אותם אקורדים, רק לא להתעייף על הגיטרה. עכשיו, אנחנו נעבור לשירים עם קאפו. אני אוהב להשתמש בקאפו כאילו כדי לפשט את האקורדים, אתם יכולים לעשות את זה בלי קאפו, אבל שוב, כל הכיף במדורה או בישיבה עם החבר'ה זה פשוט שיהיה לך קל ונוח, אתה לא צריך להשוויץ לאף אחד, פשוט כאילו מג'מג'מים. אז יש לנו את האקורדים האלה. זה כל האקורדים של קחי לך זמן, של יציאת חירום, שזה השיר השני שלנו. אוקיי? פשוט אותו דבר, לפי הקצב. לנגן את זה ולנגן ולנגן, הכל בסדר. זה היה קחי לך זמן, והשיר הראשון, שהוא הכי מורכב מכל אלה, זה תתארו לכם, שאני אלמד אותו פה בצורה מאוד מאוד פשטנית, אוקיי? הבית עצמו, זה מורכב מהקורד EM, קורד BM, C ו-D. אוקיי, תתארו. ואז בשורה האחרונה של השיר זה פשוט C ו-D. ואם ואז אנחנו עוברים ל-G, יכולים לעשות G רגיל פשוט, לנגן G רגיל מלא זמן, אתם יכולים גם לעשות ככה. אוקיי? ואז יש לנו בפזמון את הקורד C, את מעלים את הקמיצה והעמה קומה, ואז אנחנו בעצם עושים ככה. אני מעלה ומוריד אותם מפרט 4 מיתר 2. ואז אקורד D. אקורד B7. B7 נראה ככה. זה גם שלושת האצבעות האלה על פרט 5 מיתרים 5, 3 ו-1, והאצבע על פרט 4 מיתר 4. אוקיי? נשמע ככה. וזה היה כל השירים, תתארו לכם, קחי לך זמן, סיגפו, כמה הייתי רוצה, ובכל מקרה מקווה שאהבתם,
שיהיה לכם אחלה ל"ג בעומר.